אביהו שבת, זה כאילו, נכון, כאילו אביהו שאתה נורא, עכשיו כאילו נורא בא לשמוע הרבה מחיאות כפיים, אבל אתה רואה, אנחנו פה ככה באולפן, כל הכפיים באות, אתה יודע, מהחוצה, או משם או משם, אבל אצלנו שומעים את זה פחות, אבל הנה הטדגי וכולם יעזרו לך במחיאות כפיים, תנו מחיאות כפיים לאביהו שבת. רוצה להשאיר אותי לסוף? לא, יהודה, הנה, תראה, אפשר למתוח דברים עד נקודה מסוימת. אתה 24 שעות. מה, 24 שעות אתה ממש מתוח? אתה יודע, כן. אתה רואה שהתיישב לידך איש מאוד נחמד וחביב, נכון? אתה מכיר אותו? פגשת אותו? לא. אוקיי, סתם כאילו, סתם, כאילו, בא לו לשבת פה עכשיו. אני רוצה להכיר לך את גיל. שלום גיל. גיל הוא סמנכ"ל התוכן, נכון? בחברת יוניסל. נכון. יוניסל שהיא חברה שמציעה פתרונות סלולריים ואפשרויות סלולריות. אתה בטח מכיר את חריף. 10-10, וגיל, בוא תספר אתם קצת על החברה. בעיקרון יוניסל מתעסקת בהרבה מאוד תחומים בסלולר, אבל לעניין שלנו עכשיו אנחנו מפיצים תכנים, בעיקר במוזיקה הים תיכונית, למפעילים הסלולריים, לאתרי אינטרנט, ובין השאר, כמו שאמרת, ירון, מפעילים את חריף, שזה שירות המוזיקה הגדול היום בישראל, שירות הורדה כפולה, לא משנה, קיצור. הרבה פעילות סביב המוזיקה, בעיקר המוזיקה הים תיכונית. אבל צריך להגיד שבאמת בשנים האחרונות בכלל, אני לא מדבר רק על המוזיקה הים תיכונית, אולי המוזיקה הים תיכונית נהנית מאוד מהפירות הסלולריים, אבל בכלל המוזיקה, אני חושב בארץ, אם לא היה את פתרונות הסלולר, הייתה מתה לגמרי לדעתי. אני לא ממהר לקבור את המוזיקה, אבל אין ספק שהסלולר והדיגיטל באופן כללי הפכו להיות ערוץ חמצן וערוץ הכנסות מאוד מאוד משמעותי לתעשיית התקליטים והמוזיקה באופן כללי. ואביו שעובד איתנו בין השאר גם כן מרגיש ומכיר את הדברים, הוא בהחלט ערוץ הכנסה משמעותי. תשמע, אתמול גיל התקשר אליי במהלך השידור, שלח לו יודע, אמר לי, תשמע, רעיון, יש לי כמה רעיונות לגבי יהודה. ואני רוצה לתת לו לדבר על הרעיונות שלו. עכשיו אנחנו צירפנו, אתה יודע, זה שתשמע דברים זה סימן למזל, נכון? זה טוב, זה בדיוק גם שבור. רסק את זה עד הסוף עכשיו. דיברנו על כמה דברים, אתה זוכר שפעם, אני חושב שלפני 4 או 5 שנים פגשתי אותך, ודיברנו על סוג של אלבום מחווה, שאני ככה הצעתי לך ואמרתי לך, יהודה, למה אתה לא עושה אותו אף פעם? כסר, מנגן עם אומנים, כמו שעשה בזמנו סנטנה בארצות הברית, וניגן עם המון אומנים. דיברנו על זה. ודיברתי ככה עם גיל והתחלנו לגלגל שיחה. בא גיל עם כמה רעיונות, בוא תשמע אותם, ותגיד, אם זה דברים שיכולים לעשות לך טוב יותר על הלב ועל הנשמה, שאני חושב שבעיקר בעניין המוזיקה, לפני העניינים של העניינים הכלכליים והצרות, אני חושב שהעניין של העשייה הוא הדבר החשוב. אז גיל, בבקשה. כן, אז אני רוצה להגיד קודם כל שזה באמת כבוד גדול לשבת ליד אדם כמו יהודה קיסר. שאני קטונתי מלהגיד מה פועלו במוזיקה. גבותי, אבל קטונתי מלהגיד מה פועלו במוזיקה הים תיכונית. אבל אתה יודע, צליל גיטרה קיסר זה משהו שכל אחד מכיר בתעשייה, ואני שמח על הזכות הזאת לשבת כאן איתכם. בעצם כשראינו אתמול את השידור בתוכנית של ירון, התחלנו ככה לגלגל מחשבות בראש, כשאני חייב להגיד שהקו המנחה שלנו היה, בואו רגע נצא מכל המקום הזה של התרומה והזה והזה, ובואו ננסה להתחבר באמת למקום של עשייה, ושל להחזיר אותך בעצם למרכז הבמה ולמקום שאתה ככה ראוי לו. Okay. אחד הרעיונות באמת שככה עלו עם ירון זה הנושא הזה של אלבום הספיישלים המיוחד שאתה תארח אומנים, ואנחנו נשמח מאוד לתמוך בהפקה של האלבום הזה. אנחנו נגיד כבר, נגיד בכיף. שאנחנו מתכוונים כבר לעשות ערב מסוים בשמח, באחת התוכניות באולפן הגדול שלנו, איתך ועם אומנים שיבואו וישירו לצדך. ואנחנו גם צריך לצאת מזה משהו בסופו של דבר. בדיוק, ואנחנו נשמח להעמיד את כל הפלטפורמה של חריף לצורך העניין והקידום והדחיפה של הפרויקט הזה, ובעזרת השם גם נפיק ממנו הכנסות ונעביר את ה... אני אשאל לך מידע קטן. בבקשה. אני חתום בחברת אליקון של רוני בראון, ו... אנחנו נמצא את הדרך לשתף פעולה כולם ביחד. בשורה התחתונה, הרי כולם, גם אליקון וגם גיל וגם כן. אנחנו פה בעצם בשביל מטרה אחת, אנחנו לא דיברנו עם חברים באליקון, אבל למטרה אחת שבאמת העניין הוא שבסופו של דבר גם תחזור לעשייה, דבר גדול גם תחזור לעשייה וגם תחזור לעניין שגם יש בזה רווח כלכלי, צריך להגיד ולהניח את העניין. אני חושב שהרווח יבוא מהמקור של מה שאתה עושה. אז בוא נעשה קצת סדר בדברים, גיל. אוקיי. אנחנו מדברים קודם כל על עשייה. נכון. אבל מעבר לזה, יש לך גם הצעה מאוד מאוד מיוחדת נכון. ליהודה. האמת שחשבנו על איך לוקחים אומן כל כך משמעותי בסדר גודל של יהודה, ובעצם נותנים לו את הבמה הראויה. ואמרנו, בואו ניקח את המדיה הדיגיטלית, שדיגיטל היום זה סלולר ואינטרנט, ובעצם נביא את יהודה קיסר עם כיתת אומן דיגיטלית,
ללמד שיעורי גיטרה קצרים שמתאימים לפורמט הדיגיטלי, שהוא פורמט מהיר. אני בטוח שיש עשרות אלפי בני נוער וצעירים. יש לי שאלה, מי שלא למד יודע ללמד? מי שהגיע לאן שאתה הגעת יודע ללמד, חביבי. אתה תמצא את הדרך. אתה יודע, האוניברסיטה של החיים יותר חשובה מכל מיני בתי ספר למוזיקה. חוץ מזה, אתה גם תרוויח מזה, יהודה. ברגע שאנשים יקנו את הכיתה שלך, אנשים יקנו את הכיתה דרך חריב ודרך שירותי התוכן, אתה תרוויח מזה. לא, לא, בסדר גמור. אני חושב שבאמת יש פה בשורה. זה פעם ראשונה בישראל שנעשה דבר כזה בצורה מסודרת. לקחת אומן, לשים את היכולות שלו ואת הכישרון שלו בפרונט, וללמד את הדור הבא. כפיים לגיל, קודם כל, אתה מבחיר אותי, יהודה. היה שבת רבות להפתעה, אז אני גם רוצה להגיד לך, שבאמת אני יודע מהעשייה רחבת היקף בכלל בסלולר, וכולם מכירים את התחום הזה, אפשר להרוויח פה, ומעבר לכל יש פה גם את העניין באמת של הרצון של החברים לבוא, ובאמת כולם לצאת חיית גם בעניין של באמת לייצר את מה שאתה יודע לייצר, ומשם להביא את, את העיקר. אז קודם כל שייר איתנו פה, אני רוצה להראות גם לכם וגם לך, אומן שעבדת איתו, ואני יודע שגם הוא נהנה לא, אנחנו נראה קליפ שלו, אל תחפש אותו בו. גם הוא נהנה באהבה גדולה ביום ההתרמה המיוחד שעשו לך ברדיו לב המדינה, ועוד מעט גם אומר, אדם ישיר את אל תבכי, אבל בוא נראה את אייל גולן עם אחד הלהיטים האחרונים שלו על חבל דק, הנה אייל גולן.